מה נשמע רבותיי? בואו נפנק בכמה משפטי מעגל. זווית היקפית הנשענת הקוטר שווה ל-90 מעלות. זווית היקפית שווה למחצית הזווית המרכזית הנשענת על אותה הקט של שני משיקים היוצאים מאותה נקודה הם שווים. משיק למעגל מאונח לרדיוס מנקודת ההשקה. חסימת מרובע במעגל רק אם סכום הזוויות הנגדיות שלו הוא 180. וואלה, עד עכשיו היה כיף חיים. בכל משולש ניתן לחסום מעגל, ובכל מעגל ניתן לחסום משולש. מרובע כאמור חוסם מעגל עם סכום של הסעות הנגדיות שווה לסכום האחרות. מיתרים ששווים נמצאים במרחקים שווים ממרכז המעגל. זווית בין משיק למיתר שווה לזווית ההיקפית הנשענת על המיתר מצידו השני. מיתרים שווים הקשתות המתאימות להן שוות. זווית פנימית שווה למחצית סכום הקשת הכלואה בשורקי הזהבית והקשת הכלואה בהמשך שורקי הזהבית לצד השני. אם מנקודה מחוץ המעגל יוצאים שני חותכים, אז מכפלת חותך אחד בחלקו החיצוני שווה למכפלת החותך השני בחלקו החיצוני. אם מנקודה מחוץ המעגל יוצאים חותך ומשיק, אז מכפלת חותך אחד בחלקו החיצוני שווה לריבוע המשיק הנח ממרכז המעגל למיתר, חוצה את המיתר את הזווית המרכזית השייכת למיתר. את הקשת המתאימה לה. שלושת חוצי הזווית של משולש נחתכים בנקודה אחת שהיא מרכז המעגל החסום המשולש. שלושת הנחים הנמצאים במשולש נחתכים בנקודה אחת שהיא מרכז המעגל החוסם את המשולש. קטע מחבר את מרכז המעגל לנקודה ממנו שמשיקים המעגל, חוצה את הזווית בין המשיקים. שני מיתרים נחתכים במעגל, מכפלת קטעי מיתר אחד שווה למכפלת קטעי מיתר שני. כל זוויות היקפיות הנשענות על אותו מיתר מאותו הצד של מיתר הן שוות זו לזו. קטע מרכזיים של שני מעגלים נחתכים, חוצה את המיתר המשותף המאונח לו ומאוגד במנח לו. קיצור, שיהיה בהצלחה, בבגרות תהיה טיל, יהיה לכם מדהים, תזכרו את המשפטים, חיים יהיו קלים.